אתמול עברנו את אחד הימים הקשים ביותר מאז פרוץ המלחמה. איבדנו את טובי בנינו, וביניהם גם הלוחם עדי ליאון, זכרונו לברכה. אני רוצה אבל שנראה דווקא מתוך הכאב הזה, רגע מרגש מאוד שמוכיח לנו שוב פעם מי זה עם ישראל. תראו אתמול כיצד תושבי חשמונאים הסמוכים אלינו ליוו אותו בדרכו האחרונה. זה משמר כבוד של דגלי עם ישראל עשו לו. בדיוק. המשפחה ביקשה שהלוויה תהיה מעט מצומצמת, אבל כל עם ישראל רצה לקחת חלק ולתת לו באמת כבוד אחרון. זה מה שהחליטו תושבי חשמונאים לעשות וללוות אותו, את המשפחה עם האוטובוס. מלא. צמרמורת. צמרמורת. פה מתחת, פשוט צמרמורת פה. מדהים. שרי האמת שלחה לישראל מהחדר שידור שלנו, שלחה לי את זה, ממש חובה לשתף את זה. וואו, וואו, וואו.